שהסבתא חלפה. לפעמים צריך 2 מילים בשביל לצאת מזה. כמו גלגלי מכונית, שורפי כביש, משהו שנוסע ממני. ובאבחה אחת של נקישת אצבעות או סתירה מצלצלת, להתעורר, ואחר כך מוזיקה. הכל חוזר להיות בגודל שלו. ואפשר לחשוב שזה טוב, אבל האפיזודה היא משרה מלאה. ועכשיו אני מובטלת. שום דבר הוא לא במיוחד, או מכוון או מתכוון. זה פשוט קרה לי. זה קרה רק לי. דוחפת לבית הבליעה את כל המילים שנאמרו. מחליקה קמת בחצאית. מעגלת ריסים. חוזרת למטבח. מצפה באבקת סוכר עוגת שיש מבוקעת. כאילו כלום לא קרה. כאילו כלום לא נורא. כאילו כלום לא נורא.